Не очень ашкеназий, знаете, есть такое. Это сейчас, это будет с Божьей помощью уже хорошо. Но я прохожу, значит, мы в Сикарской синагоге. Он говорит, идем, Миньян. Я говорю, я ашкеназий. Идем, не важно. Давай, вот Сидор, садись, все в порядке. Вот, поэтому... Так это как-то, знаете, все-таки люди... Все. То есть, нет, надо всегда себя действовать. Если ты правильный вещь, тебе не было потом. Нет. И правда она одна? Правильно. Так значит и для этого правда, и для этого правда она одна. У нас той же митцвот. У нас нету чешмите это самое. Все одному я могу сказать нет. А другому я могу сказать. Правда она одна. Ну, поэтому, особенно у нас, правильные вещи. Ты можешь быть услышан сразу многим. Да. То есть, или вообще не услышан, или может быть так сильно, что все. Да, все знают. Давайте подумаем, кто платит зарплату. И за что мы получаем здесь зарплату? הוא אמר לי, שהוא סיפר לי בלב שלו. כן, גיל שהוא. אתה יודע שהוא היה פה בשליחס? כן.
הוא היה אצלי בשליח הספור בנצרת אלית, אתה יודע? הוא היה בחור, הוא היה אצלי. לא, אני הבאתי אותו לפה, הבאתי אותו, תשאל אותו, היה פה, והוא זה, אצל אשתי, והיה, והוא היה פה, והוא היה. זה מדע שלה, הוא היה בנצרת. מי שרצה להיות שליח טוב, היה חייב לעבור פה. פה זה... זה גייט, השער. זה השער. זה שער. הרבי לקח את המפתח של העיר, הבאתי לרבי את המפתח הזה. הרבי מכל המפתחות, הפעמים המפתחות, המפתח היחידי שכל הזמן על השולחן של רבי היה מייצר. שאלה אם יש מצות שבועות. לא ידוע, אני לא מוכן. מבין, אז פה זה לא סלט. יש לך אדם רוסי רציני שיכול לבוא לקצות קצת, להביא עוד. עכשיו בדיוק. חסר לי כאן, תודה. אבי, מה אני אזמין? אני אציע. יש מי שמינס, מיכאל, הוא מאוד רוצה להיות רב, הוא כרגע עבד בקיר. הוא מחפש דברים גדולים, זה לא קשור. הוא מחפש ככה... בקיר הוא עשה... אני יודע, זוכר. בתור... עכשיו הוא מטעם... אבל קרה לו את המחנה הזה שוחר בדם. מי זה? כן. והעביר במטוס של גוורמנט בשבה. אמרו לבן שלו שסיכוי 70-30 ולחבר שלנו, מי שעובד שרת, כן, אבל ברוך השם. מה הטלפון של מישהו? יש לי טלפון של ההורים שלו. מה? איך הוא לא אוכל? בסדר, אני רואה, תשימו את זה. מה? אני לא יודע, אני... מקסימום אני אלך, את רוצה דווקא ללכת אליהם? אז תבואי, אני יודע, לא יודע, את יכולה לעבור דרכם, אני לא יודע. לא יודע, אני לא יכול לתאם עכשיו. חני הגיע? איזה חני? הבת שלך. גם תבואו מוצלחת. שב. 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 אני לא רוצה להגיד. תהיה, צדי. חיים וחיים יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המושיח לינו בועד אמן יש שנה טובה בגשמיס וברוכניס אמן שנת הצלוחה בגשמיס בלשון הרב הרב אומר בשנת הצלוחה בגשמיס וברוכניס שיהיה לך נחת מכולם כל הילדים ומכל הסובבים אותך ולרב יהיה נחת ממך לך מעצמך זה נחת חסידי, נחת משיחי כמו שהרב רוצה ושתהפוך את העיר שם מאפשר ומבלי להתבלבל תהפך אותה למקום של משיחיסטים, שמקבלים את הרבי בלי בושה, לא להתפעל. הם יודעים, האמת מנצחת בסוף, הם רואים שאתה חזק, לא יעזור להם. בסך הכל יש לך שם יהודי חסידי, עיר שלו יהודי חסידי, אז הוא רואה שיש משהו אמיתי, אז הוא מתבטל. הוא רואה שאם אתה באמת חסיד, אז רק יעשו את זה יעזור לו. תמסור לו דש חם ונשיקות ממני, שיהיה הרבה נחת. איך אדם בן... אמא שלי ואמא שלו זה אותו שם, בני דודות. אמא שלי ואמא שלו זה אותו שם. זה אחות. לא אחיות, בני דודות. בני דודות. אנחנו בני דודים שניים. כן, הבנתי. הסבתא שלי וסבתא שלו היו אחיות. הבנתי. סבתא שלי רבקה וסבתא שלו מרים היו אחיות. זה הקשר בינינו. שפירא. חיים, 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 אלי! חיים, חיים. לחיים לך בשביל הילד שנולד, שיהיה בשעה טובה ומוצלחת, שיהיה באיתו בזמנו, כבר יודעים, בדקו את הדם שלו, הוא בסדר, הוא יכול להיות בזמן? כנראה, כרגע הוא לא שחרור. כן, אבל צריך לדעת כמה זה שלו. כמה יש להגיד לחיים עכשיו? בסדר, שיהיה כמו שהרב רוצה בזמן, בעיתו בזמן. עכשיו זה יהיה בסדר. אבל אני אגיד לך סוד. הרבים, שניים הרבים או שלושה לא עשו בזמן הזה. כתוב מהרבים שבזמן זה בזמן שעושים. לא צריך להיכנס מזה ללחץ. אבל אני מעדיף שזה יהיה בזמן שלך. אז אני אומר לך, לא צריך מזה להיכנס מלחץ, ככה מהרבים. הרב רשב.
כמו שצריך, לא כמו שאתה רוצה. כמו שהרב רוצה. כמו שצריך, כמו שהרבי, כמו שהכתוב ברוך הוא קבע. לא, אז אל תכנס לי. זה לא מה שאני צריך, אני רוצה שכמו... אתה יודע שיש כאלה אומרים, תשאל אותו, יגיד לך, אצל המרוקאים אומרים, בן או בת לא חשוב, העיקר שיהיה בן. לא חשוב, העיקר שיהיה בריא, הוא אומר. אתה מבין? לא חשוב, אני אומר לו, ריבונו של עולם, בעיתו בזמנו, כשאומרים בעיתו בזמנו, זה מתכוונים איך שבעיתו בזמנו של הקדוש ברוך הוא. אם הוא נולד בתאריך של הרבנית, זה הכל. אני מאמין שהרבנית תפעל את העניין שזה יהיה פה, כמו שהקדוש ברוך הוא קבע את הזמן. תיקנת את עצמך ברגע. לא, זה מה שאני מתכוון. בעזרת השם זה יהיה בזמן שהרבא... בזמן שהרבא רוצה, בזמן שצריך להיות, בזמן שהרבא קובע. כל אחד יש לו את הזמן. היה פעם, היה הרבא מהרש. הרבא מהרש. הרבא רשב גם. זה לא היה בזמן, זה היה בשקל, הכינו את הכל, ועד הרגע האחרון הצמח צדק יצא. הוא אמר, זה לא יהיה היום. אחר כך עשו את זה עם עניין מצומצם ובשקט, הוא אמר שהלוחות השניות, הוא אמר עניין שצריך להיות דווקא ניתנו בשקט ולכן הם התקיימו. זאת אומרת, זה עניין גדול, כנראה זה מלכות בית דוד, צריך, מלכות בית דוד זה בעניין של זה. אז ככה זה אצל, נדמה לי שתיים או שלושה מהרבים זה היה ככה. ויש לו איזה, אז אצל הבן שלי היה ככה, אז אמרתי לו, לא צריך זה, זה הכל ברוך שניאור. הרבא כזה זה, והיה... אז זה עניינים של רבא, זה עניינים, זה לא צריכים להיכנס מזה לזה, מתי שהזמן, אז לכן צריך... כל הדברים האלו של ה... זה וזה, צריך לרדת מזה, רק אתה צריך לדעת, בגלל שצריכים להכין סעודה. אז צריך להשתדל, שעד יום חמישי, נו. ובינתיים סידו, כנראה שאני לא יכול לבוא לזה שלו, בגלל שאני אהיה ברוכנית, אבל נזמין אותי, תתקשרו כבר במודעות שם. אני אהיה שם בקריאת גת, שבוע. Nor jeder Minute dort zu halten, der Geschäft dort. Du weißt, jeder Tag dort zu halten, der Geschäft. Macht 2,5 Millionen Dollar unsere Operation. Die ganze Operation von den Tanken von Sivisa Shev. 2,5 Millionen Dollar bis 3 Millionen. Ist Tomer, ihr wird machen, wie viel das ein Tag? Hallo? Wie viel das ein Tag? Kann man das nicht für 330,000 Dollar? So jeder Tag kima daf men oben wo zwischen 20 und 30.000 Dollar, jeder Tag. Ich weiß kein Gelächter, in Abelski Salmen. Salmen Abelski. Do a la tochni, wo es mir da, wo es mir geht sie, do a zog wegen, ha? Ich habe mir gegessen. Ich habe mir זה גל של הקגב. אני רואה חשבון, אתה... יהודי יקר. ברוך השם, איך הבריאות? מה שלום הילדים, הכל טוב?